شو يعني بتشوف البدو ايش عايشين ولا كيف؟ لا ابوي بدوي. ابوك بدوي؟ אבא, סיפרתם למישהו שאתם עוברים לעומר? הם לא ידעו שאנחנו עוברים, אבל רבים סעלי. היית שלמה עם ההחלטה של המעבר? אני תמיד תמיד אמרתי, אני רוצה מאלוהים שיביא לי בנות, שאני אראה לי כל הערבים איך מחנכים בנות. אני לא רציתי לגדל אתכם איך שגודלים הבדואים בנגב. ואני לא רוצה שתקליטי. אמא. צהובון. צהובון. יכולת להתייעצתי, אתה שולט בחיים שלי. זה כל החיים שלי ככה. מחליטים בשבילי. זה מנטליות של בדואים. אל תצייני. אנחנו לא גדלנו כערבים, אבא. גם לא רק שזה מקום יהודי, גם מזל שזה לא המקום הכי אשכנזי, הכי ציוני, הכי לא יודעת מה. אנחנו לא פה ולא שם. רוקדים באמצע. הייתי צריכה להשאיר אתכם בתל שבע אולי. וואי, מה את... לחתן אותך בת 18 שנה. קיצוניות. זאת הדרך שלי. היא לא נכונה. אז תמצאו לעצמכם דרך נכונה. אני לא רוצה להתחיל שותך, אבל אני ממש לא מרגישה אותו. סבור שיהיו מרגישים. בוז'ה. בוז'ה. אני סלמת. אבל אני לא רוצה, אז מה תעשי לי? אני מרגישה טוב היום. אני מרגישה. אני ממש תקרה. אני לא רוצה לקבל פגישה. אני רוצה בעומר. יש סיטואציות בחיים שאף אחד לא יכול לסתכל לך בעיניים ולהגיד פה את לא שווה. אני תושבת עומר ורציתי לשאול על סדרי קבורה בבית עלמין. מה קורה עם תושבים שהם לא יהודים? עד כמה שידוע לי, לא קרה שום מקרה כזה עד היום. את יודעת, אם ערבים מתים בעומר, לאן הם הולכים? ממילה, אני ארשום את השאלה שלך, רענה. משפחת אבו רחב, הם יכולים להיקבר בעומר, הם מוסלמים. אני מחכה לרגע הזה שהילדים שלי יגיעו ויגידו, אנחנו אוהבים. עד השמיים.